הבאים לחדשות היום. והנה החדשות בעיקרן תחילה. כל בני הבית מצפים בקוצר רוח לבואה של המנקה, ויקה. מכונת הכביסה סיימה לעבוד, ועכשיו הכביסה צריכה לעבור למייבש. אלא בזמן הכנת שיעורי הבית, מיד הבחינה שהחוברת שהיא קיבלה היא משנת 2015. בתושייה רבה, כיאה לאלה, היא יצרה קשר עם ג'יל, ועכשיו כולנו מחכים שג'יל תשלח תמונות מהחוברת העדכנית. ובינתיים בזמן עין הסערה, רנה ממשיך לעבוד כהרגלו. ועכשיו לעיקר החדשות, העוגה שהוכנה בתחילת השבוע כמעט ונגמרה. נמשכים לחיפושים אחרי החשודים של אוכלי העוגה. אני מעבירה את השידור לאלה שנמצאת עם החשודים העיקריים. אלייך אלה. תודה נירה. נכון, זה מאוד עצוב שמישהו אכל את העוגה. זה למה אנחנו הולכים עכשיו לחושדים שאולי אכלו את העוגה. והנה את כל החשודים. ומה העוגה הכי אהבה עלייך? אין, אני מאוד אוהבת את העוגה של העצמות, זה הכי טעים בעולם, וואי, אני אוהבת את זה. איפה היית? אתמול בשלוש בצהריים. אין, הייתי, עשיתי, ששמתי עם החברים שלי, את אוהבת עוגות בכלל? מה זה עוגות? נכנסת למטבח ביומים האחרונים. אני אף פעם לא מכנסת למטבח שכל כך מלוכלך שם, זה נוראי. דובי, מה העניינים? הכל בסדר, למה את שואלת? אני חושבת שיש לנו תשובה לשאלה שלך. בחזרה אלייך, נירה. תודה רבה, אלה, על התחקיר הקשה והנוקב. אכן, עיתונאות מצוינת. ועכשיו למזג האוויר, אלייך אלה. תודה נירה, ולהיום צפוי 21 מעלות. אלייך נירה. תודה רבה אלה, על חדשות מזג האוויר. לא צפוי שינוי לימים הקרובים. ועכשיו לחצות החוץ, אלה יצא להסתובב בשכונה ולראות איך אנשים אחרים מתמודדים עם הקורונה. אלייך אלה. נירה. שלום, שלום, מה שלומך? כל טוב. יש לי כמה שאלות, אני מחדשות ויש לי כמה שאלות. אבל איך זה הולך הימים האלה? את האמת אני בסדר, אבל אני קצת מופתעת. את יודעת, הרבה זמן שלא ראיתי אנשים, לאן כל האנשים נעלמו? ואת לא תאמיני מה היה, הלכתי לסופר. והרבה דברים, נגיד נייר טואלט, כבר לא היה להם, ואני לא מבינה למה, מה, פספסתי משהו? את אומרת שאת מהחדשות? כן. אז אולי תגידי לי, איפה כל האנשים נעלמו? לאן הם הלכו? הם. זה בגלל, יש וירוס בעולם, עכשיו. וירוס? מה, במחשב? לא לפתוח כל מיני לינק, שולחים לי בוואטסאפ כל מיני דברים, ואני אומרת, אל תפתח, אמרתי למורדכה, מורדכה, עדיף שלא תפתח. עדיף שלא תפתח. אולי זה וירוסים, אני לא יודעת. לא, זה וירוס אמיתי. לא בקומפיוטר. לא במחשב? מה, יש וירוסים אחרים? כן. כמו מה? אנשים הולכים להיות חולים. מזה? בזה יש וירוס? לא! את יכולה בבקשה, גברת באמת מהחדשות, באמת היא אומרת לי שהיא מהחדשות ואז היא רוצה להדביק אותי בווירוס. סליחה? זה לא וירוס! כמו שאתם רואים, אני עומדת פה מקדימה, בספר שגור, אבל גם כמו שאתם שמעתם, שלא כולם חושבים אותו דבר על הקורונה. חוזרת אלייך, נירה. תודה רבה, אלה, על הכתבה המעניינת. זהו כל החדשות להיום. תצטרפו אלינו בפעם הבאה. שלום ולהתראות.